העידן הדיגיטלי שינה את האופן בו אנו חיים, יוצרים, שומרים ומסיימים מערכות יחסים. ישנם היבטים ייחודיים המאפיינים את העידן הנוכחי ומשפיעים על תהליך הפרידה וההתמודדות עם גירושים. אחוז הגירושים בישראל נמצא בעלייה מתמדת ועומד על כ-30% בכלל הזוגות. חוסר היציבות בתחום הזוגיות מביא לעתים לגישה הרואה את הנישואין כמצב זמני. בין הגורמים התרבותיים לעלייה במספר הגירושים נמצאים הנתונים הבאים: אמצעי תקשורת וערוצי פרסום ושיווק מציגים מצג של זוגיות אידיאלית העלולה לעורר ציפיות לא ריאליות מהקשר הזוגי ותחושת אכזבה כשמתרחשת התפכחות. תופעת הפומו, חרדת החמצה. בעידן אפשרויות בלתי מוגבלות, השפע הנמצא בפנינו עלול לשתק ולהקשות על היכולת לבחור ולהתחייב. המחשבה שיש משהו טוב יותר המחכה לי בפינה עשויה לערער את היציבות הזוגית. למה להסתפק בטוב כשטוב יותר נמצא במרחק הקלקה? בעידן של עדכוני גרסה וצורך מתמיד להשתדרג, לא פשוט להסתפק בקשר מהדור הקודם. תופעת היולו, אתה חי רק פעם אחת. תרבות צעירה שמובילה לגיטימציה לשינויי סדרי חיים ועדיפויות כדי לחיות באופן הנתפס אותנטי ונכון עבור האדם. אימוץ קיצוני של הגישה עלול לגרום לגישה נהנתנית של מקסום הנאה ורווח. גירויים להיכרויות חדשות בהזזה קלה של העכבר או בהחלקה קצרה למסך הנייד. במרחב המקוון אנו חיים בשני עולמות, המציאות הפיזית על מגבלותיה והעולם הווירטואלי בו אנו חשים משוחררים ובעלי יכולת. תחושה זו מאפשרת יצירת קשרים בין אישיים בקלות רבה וגם ניתוקם. אפקט הסרת עכבות הוא תחושת חופשיות ביצירת קשרים. שיחה מקוונת יוצרת תחושת קבלה ואינטימיות. 1 מכל 8 זוגות נשואים בארצות הברית הכירו במדיה. מנגד, מדיה חברתית היא גורם המעורב ב-20% מהגירושים בארצות הברית. הסיבות המרכזיות הן משאבות עד התמכרות לרשתות, פריצת גבולות הקשר האינטימי בין הזוג בגלל הקלות בה ניתן ליצור קשר רגשי מחוץ ליחסים. חלק לא מבוטל מהליכי גירושין מתנהלים בעקבות מערכת יחסים אלימה. טווח האפשרויות לקבל סיוע רגשי ברשת התרחב מאוד ומסייע גם לנשים נפגעות אלימות המתקשות לא פעם להתגבר על מחסומים הכרוכים בפנייה לעזרה. 2/3 מהסובלים מבעיות רגשיות אינם פונים לעזרה, בעיקר מסיבות פסיכולוגיות כמו בושה, חשש מתיוג, חשש מאי שמירת סודיות ועוד. בקרב אנשים רבים יש רתיעה לפנות למקורות עזרה מסורתיים. מנגד, הרשת היא שוברת מחסומים של זמן, מרחק, חשש מחשיפה, ולכן היא מקור אטרקטיבי של סיוע נפשי. מעגל הנעזרים בה הולך ומתרחב. השימוש בשפה כתובה מקדם פתיחות וחשיפה אישית, בעל ערך תרפויטי, היעדר מחסום מראה חיצוני וזמינות גבוהה לקבל עזרה. לכן כשמדובר בנשים נפגעות אלימות ופגיעה מינית, יתרונות אלו הופכים לחיוניים ממש. אפקט הסרת עכבות והפעם מהפן החיובי שלו מאפשר נכונות ופתיחות לחשיפת רבדים עמוקים ומאפשר סיוע נפשי. לפני שפניתי לער"ן הייתי כל כך נואשת. הגעתי הביתה אחרי שכל הזמן חשבתי מחשבות על העולם. הייתי שקועה כל כך בתוך עצמי והתחלתי פשוט לבכות. דיברתי איתך בצ'אט ונתת לי הרגשה חופשית, פתחת לי את העיניים, נזכרתי שיש עולם מעבר לשחור הזה, שבכיתי דרכו לפני חצי שעה ואיזשהו נרגעתי. אנונימיות, יכולת לחזור ולקרוא את הכתוב והאפשרות לסייע לאחרים גורמים מרכזיים המשפיעים לפנייה לעזרה דרך הרשת. זמינות המידע וכניסת המדיה לכל תחומי חיינו הפכו מחיקת זיכרונות לאקט קל ומהיר מבחינה טכנולוגית, אך קשה מאוד מבחינה פסיכולוגית. זמן רב לאחר סיום הקשר ממשיכים להתקיים התכנים הדיגיטליים כמו תמונות, הקלטות, מה שמקשה מאוד על בני הזוג לשחרר את שהיה ולהמשיך בחייהם. במרחב המקוון כמו בחיים באים לידי ביטוי היבטים שונים של תקשורת. במציאות הדיגיטלית הכל מתועד וקיים טשטוש גבולות בין הפרטי לבין הציבורי. אנשים עושים ואומרים דברים שלא היו עושים פנים אל פנים. כאשר מטען רגשי של כאב ורגשות שליליים בעקבות פרידה בא לידי ביטוי בפלטפורמה הדיגיטלית, גדלה הסכנה להשתמש ברשת ככלי נשק נגד בן הזוג לשעבר. מכאן קצרה הדרך למלחמת סייבר של ממש, תכנים פוגעניים, השמצות, שקרים, פרסום מידע אישי ועוד. בני משפחה וחברים משותפים מוצאים עצמם לפתע מנודים או שותפים למלחמה
בה נדרשים לבחור צד בעל כורחם. מעקב ובילוש אחרי הפרוד. המידע שהתגלה שעשוי להיות חלקי ואף מוטעה עלול להשפיע על מצבו הרגשי של הבלש שמחפש את המידע, לגזול ממנו אנרגיות, למנוע ממנו להתחבר לאנשים אחרים ולפתח תחומי עניין חדשים. לראות את האקס שלי מעלה סטטוס ותמונות שלו ושל בת זוגו החדשה קורא אותי מבפנים, למרות שאני מודעת לכאב שזה גורם לי. אני לא מפסיקה לבדוק באובססיביות מה הוא מעלה, באיזה שעה, עם מי הוא בילה ואיפה. החיטוט הזה גורם לי לבכות כל פעם מחדש, ואני לא מסוגלת להפסיק. חשיפה של חיי אהבה אינטימיים מקשה על ניהול הקשר ואת ההתמודדות האפשרית עם סיומו. מומלץ להסתיר את מצב היחסים כחלק קבוע בפרופיל, מה שעשוי לחסוך דרמות. המלצות להתמודדות נכונה עם דיגיטלית בעקבות פרידה. להתמודדות דיגיטלית נכונה עם פרידה. ניתוק והתעסקות בהקשר לפרוד ופסק זמן להחלמה וצבירת כוחות. כך יהיה אפשר גם לגלות שמפגשים חברתיים של פנים אל פנים עשויים להיות מתגמלים ומספקים יותר ומהווים דרך לקבלת תמיכה. מומלץ לשקול חסימת הפרוד וחברים ושותפים מסוימים. חשוב להימנע מלהפוך את הרשת החברתית כאמצעי לשיימינג או פרסומים על סבל ופגיעות. הימנעו מפרסום דברי נקם וגמול, גם אם הפרוד העלה פוסטים שליליים עליכם, התאפקו לא להחזיר לו. זוגיות חדשה. המפגש המחודש עם בני המין השני מעורר תהיות שונות. למה ניתן לצפות? עד כמה אני מעורר משיכה בחלוף השנים? מי מתקשר למי? לזה נוספות דילמות סביב הדרכים הדיגיטליות להיכרויות שכבשו את עולם הפנויים והפנויות. כללי המשחק השתנו, רבים לא בטוחים אם וכיצד להיעזר ברשתות ובאתרי היכרויות תוך שהם מסוגלים לשמור על הפרטיות שלהם. גם מבוגרים נוהגים בבריונות מקוונת, שיימינג והתחזות. בני נוער מודעים יותר לסכנות התמונות במרחב המקוון. המבוגרים מודעים פחות לדרכים בהן ניתן לנצל לרעה את הפלטפורמה הזו. המבוגרים ערים לשינויים שהעולם עבר ולדרכים חדשות ליצירת תקשורת. לרוב הם מאמצים את החידושים במידה מסוימת, אך לעתים מתקשים להבין את ההשלכות וליישם אותם בעולם ההיכרויות החדש. אלינור, מורה בתיכון, מספרת בדמעות כיצד הפרופיל שכתבה על עצמה והתמונה שעלתה באתר היכרויות הגיעה לוואטסאפ של הכיתה שהיא מחנכת. אני חובבת טיולים וטבע, אוהבת לבלות עם יין טוב וחברים קרבים. מחפשת בן זוג שידע להעריך איתי את החיים. מי אני? כתב תלמיד בתוספת תמונה המחנכת. למרות האמור, חשוב לא להפוך לחשדנים יותר מדי ולאבד את האמון ביכולת למצוא קשר רגשי אינטימי בעזרת הרשת. אם נקדיש זמן להתבוננות ולמידת המדיום, תראו שעם מידה נכונה של ספקנות אפשר לזהות דברים חשודים ולאמת מידע עם גוגל או רשתות חברתיות. הרשת יכולה להיות פלטפורמה מצוינת, נגישה וזמינה להיכרויות. בעידן בו האטרקטיביות נמדדת לפי מספר העוקבים והלייקים, חשוב להיות מודעים לסכנות שבהישאבות והתמכרות לרשתות, ולעובדה שלעיתים במקום להרגיש מחוברים, אנו מרגישים בודדים. את רוב הזמן הפנוי שיש לנו, אנו משקיעים במסכים, החשבון פעילויות המעניקות משמעות, כמו שיחה, טיפוח קשרים, עיסוק ביצירה והרחבת אופקים. מרחב האפשרויות האינסופי הווירטואלי גורם לנו לרצות כל הזמן להיות במקום אחר. החיבור המדומה לאנשים כל הזמן משאיר אותנו פחות מחוברים לאחרים ולעצמנו, וכך נפגעת היכולת ליצור אינטימיות. מספר שעות השימוש ברשתות בקרב ישראלים הוא מהגבוהים בעולם. החיים עשויים להצטייר כאפרוריים ביחס לתמונות הנוצצות שאחרים מעלים ומפרסמים באופן תדיר, מה שגורם להשוואה חברתית ותחושות שליליות כמו קנאה, ערך עצמי נמוך וכולי. ברשתות ניתן גם להביע עמדות, לחלוק רגשות, להכיר אנשים חדשים ופעילויות חדשות. המשימה היא ללמוד להשתמש ברשת באופן שייתן מענה לצרכינו, ולא שיחבל בהערכתנו העצמית וברצון ליצירת קשרים חדשים. יש עוד צדדים ברשת. תודה על ההקשבה.